שלום לכם, אתם צופים וצופות במשחק חוץ, המגזין העולמי של ערוץ כנסת עם הסיפורים החשובים והמעניינים מן העולם. בואו נתחיל מיד עם הכותרות של היום. משחקי מלחמה בין רוסיה לאוקראינה. מהו תפקידו של ולודימיר זלנסקי, נשיא אוקראינה? בעקבות דיווחים בחדשות שלנו על ניסיון התנגשות בחייו של נשיא טורקיה, רג'יפ טאיפ ארדואן, נשאל האם הציבור הישראלי ומנהיגיו לוקים באובססיה כלפי המנהיג הטורקי. וגם שנה לגביע העולם בכדורגל, מה הקשר בעבור המערכת קטר בין התחרות הבינלאומית ובין המועדון הפריזאי פאז'ה, הבית של מסי, נוימר ואמבפה? כבר כמה שבועות שעולה מד הלחץ בין רוסיה לאוקראינה, ורוסיה מתגברת כוחות על הגבול. המצב מדאיג את הקהילה הבינלאומית, עד כדי שהסוגיה דוברה ארוכות השבוע בין נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן לבין נשיא רוסיה ולדימיר פוטין. שאלנו לפני כמה שבועות בתוכנית הזאת, מה הסבירות שתהיה פלישה חדשה של רוסיה לאוקראינה, ואם תהיה, האם צריך לצפות לשידור חוזר של מה שהיה ב-2014. היום אנחנו רוצים להמשיך להעמיק בעניין, אבל מזווית אחרת. מהו תפקידו של נשיא אוקראינה, ולודימיר זלנסקי, בכל הסיפור הזה? איזה מין נשיא הוא לאוקראינה במישור הפנים, וגם מול הלחצים החיצוניים, בייחוד אלה שמגיעים ממוסקבה? מסתרף אלינו בעניין הזה יאיר נבות, פרשן לענייני רוסיה, ובעבר כתב כל ישראל וידיעות אחרונות במוסקבה. שלום לך. שלום, שלום. אז אנחנו כל הזמן בשבועות האחרונים עוקבים אחר הדיווחים על המתיחות שעולה בין רוסיה לאוקראינה. הקהילה הבינלאומית חוששת מאוד ממה שעלול לקרות. ואת השם ולודימיר זלנסקי, נשיא אוקראינה, נדמה שהם לא מצליחים כל כך לשמוע בכל העניין הזה. נכון, וזו אחת הסוגיות באמת מעניינות. אפילו לפני יומיים בשיחתם של הנשיא פוטין ונשיא ארצות הברית ביידן, הסוגיה העיקרית על השולחן הייתה בעצם אוקראינה, אם תרצי אפילו עתידה של אוקראינה לאור האיום הרוסי בפלישה, ומי שלא נכח בפגישה הזאת בכלל הוא נשיא אוקראינה בעצמו ולודימיר זלנסקי. ולכן הסוגיה הזאת היא באמת מעניינת, ואנחנו רוצים לדבר קצת יותר על מי הוא בדיוק האיש ומה הוא בדיוק מנסה להשיג, ואיך הוא מצליח להתמודד או לא להתמודד עם האיום הזה מהשכנה הגדולה רוסיה. כן, זה מעניין, כי כשוולודימיר זלנסקי הגיע לשלטון באוקראינה ב-2019, אז התקשורת הבינלאומית פתאום נחשפה לשחקן ששיחק תפקיד של נשיא שנקלע לנשיאות, ובערך אותו הדבר קרה לו בחיים האמיתיים, כמובן היהודי, והיו הרבה מאוד תקוות סביב הגעתו לשלטון. האם הוא באופן קצת גס מספק את הסחורה? כן, אז זו שאלה בעצם מאוד מאוד חשובה, שהתשובה שלה היא בעצם מאוד מאוד מורכבת. חשוב להבין, כפי שציינת נכון, זלנסקי הגיע לתפקיד הנשיא, בכלל הפוליטיקה האוקראינית בשום מסיון קודם, הוא אכן היה שחקן, התעסק בתסריטים, הפיק תוכניות טלוויזיה, אפילו השתתף בלרקוד עם כוכבים באוקראינה ב-2006, זאת אומרת, הקשר בינו לפוליטיקה עד 2018 היה בעצם מאוד מאוד כמעט לא קיים, כן. ואותה סדרה שבזכותה הוא הפך למאוד מאוד פופולרי, משרת העם, ששם כפי שציין, הוא שיחק בעצם את נשיא אוקראינה, בן אדם שמגיע להיות נשיא משום מקום, בעצם באופן מדהים הוא מצליח להיכנס לפוליטיקה ברמה הארצית, הוא מתמודד, והוא גם מנצח כשהוא רוכב על גלי הפופולריות שהביאו אותו לשם בעזרת אותה סדרת טלוויזיה, והוא הופך להיות לא רק הנשיא הצעיר ביותר באוקראינה, הוא מושבע בגיל 41, גם לנשיא שזכה לאחוזי התמיכה הגבוהים ביותר, 73% בסיבוב השני, הוא גובר על הנשיא המכהן דאז פטרו פורושנקו, ממש מביס אותו, ואז הוא בעצם נכנס לתפקיד הנשיא, כשהציפיות הן כמובן מאוד מאוד גבוהות. זלנסקי מייצג בעצם את הדור החדש
של ההנהגה האוקראינית, דור שבא לעשות שינויים, לבאר את השחיתות הפושעת במדינה מצד אחד, לעשות רפורמות פוליטיות, וגם הוא הבטיח והוא אמר שהוא יעשה כל מה שהוא יכול כדי לפתור את הסכסוך מול רוסיה במזרח אוקראינה, בחצי האי קרים. הוא דיבר על ניסיון לפתור את הסכסוך הספציפי בחבל דנבאס, שם כמובן התמקמו להם שתי ישויות בדלניות פרו-רוסיות. אז ההתחלה של זלנסקי הייתה התחלה מאוד מאוד טובה. בתחילת הכהונה שלו הוא אכן הגיע לכמה וכמה הישגים, הוא תמך בגישה של מסע ומתן, דיאלוג עם מוסקבה, הוא אפילו הגיע לסיכום על חילופי שבועים, ושוחח עם הנשיא פוטין, והייתה תחושה שאולי דברים הולכים לכיוון חיובי. גם בזירה הפנימית הוא ניסה לבצע סוג של מהלכים, רפורמות פוליטיות, אבל הדברים הללו, ככל שחלף הזמן, והוא גם אגב זכה בהישג מאוד מאוד מרשים בבחירות לפרלמנט, המפלגה שלו זכתה ברוב מוחלט בפרלמנט, אז okay, דברים לכאורה הלכו לכיוון הנכון. אז הדברים הלכו לכיוון הנכון, ואתה ציינת בתחילת הדברים שלך, שבפגישה חשובה מאוד בין ביידן לבין ולדימיר פוטין, פגישה כמובן דרך שיחות וידאו, זלנסקי לא נמצא, לא מזמינים אותו, הוא לא משתף פעולה, כאשר בעצם מדברים עליו ועל עתיד המדינה שלו. אז איך אתה מסביר את זה? איך הוא הפך להיות משחקן שמנהל מסע ומתן לשחרור שבועים ישר מול ולדימיר פוטין, לבין האיש שמדברים עליו מאחורי הגב שלו? כן, צריך לומר, וגם הנשיא ביידן ודוברי הממשל בארצות הברית הבהירו את זה. לפני השיחה, וגם אחריה, ביידן שוחח עם כמה מנהיגים אירופאים, בין השאר מזכיר המדינה אנטוני בלינקן שוחח עם שר החוץ האוקראיני, וממש היום אמורה הייתה להתקיים שיחה, בה הנשיא ביידן אמור לעדכן את זלנסקי לגבי השיחות שלו עם הנשיא פוטין ביום שלישי, וההסכמות שאליהן הגיעו או לא הגיעו. לא, זה מדהים, אז מעדכנים אותו לגבי ההסכמות שאליהן הגיעו לגבי עתיד המדינה שלו. כן, וזה מה שאני אומר, יש פה משהו שהוא מאוד מאוד מרגיש קצת מוזר, אחרי הכל השיחה עוסקת בעתידה של אוקראינה. אפשר היה לחשוב שמן הראוי היה שזלנסקי השתתף אף הוא בשיחה בין פוטין לבין ביידן, כאחד הצדדים החשובים שעלולים לשלם את המחיר וההשלכות על החלטות שילקחו והתקבלו בשיחה הזאת, אבל זה כמובן לא קרה. מה שכן אפשר להגיד, זה שבהמשך למה שאמרתי קודם, בחצי השני של כהונתו, למעשה מאז שהוא נבחר ועד היום, לאחר אותה תקופה חיובית החלה בעצם הידרדרות. הנשיא זלנסקי גם נאבק בזירה הפנימית, הוא ניסה להיאבק באוליגרכים האוקראינים, ניסה לחוקק חוקים כדי לשנות את השיטה הפוליטית, את מערכת המשפט, וכדי להעלות את אוקראינה לפסים גם דמוקרטיים יותר, אבל גם הייתי אומר לזה, הייתי קורא לזה של שקיפות, והוא מאוד מאוד מתקשה בזה. ובפן של היחסים עם רוסיה המצב יידרדר, משום שהוא הגיע למסקנה שהמסע ומתן בעצם עם רוסיה לא מוביל אותו לשום מקום, והוא לא מצליח לייצר תוצאה, ולכן הוא החליט לעשות שינוי של 180 מעלות, להתקרב יותר למערב, לארצות הברית, ולנסות אפילו לקדם אפשרות של הצטרפות עתידית לנאטו. וגם צריך לומר, ההסכמים, הסכמי מינסק, שהיו אמורים בעצם להיות מושמים בשטח, במזרח אוקראינה, בין רוסיה לבין אוקראינה בגיבוי בינלאומי, הם בעצם נמצאים עם מבוי סתום, והצדדים לא מיישמים אותם, וזו גם אחת הסיבות, אני חושב, לתסכול ההדדי בין רוסיה לבין אוקראינה. מצד אחד, הרוסים והנשיא פוטין יוצאים מתוך נקודת הנחה שזלנסקי לא יכול לספק את הסחורה, מצד שני, זלנסקי בעצמו גם מתוסכל מההתרחשויות בשטח, ומחליט לפנות לכיוון המערב ולארצות הברית, והמשמעות של כל זה, זה בעצם הנקודה שבה אנחנו נמצאים היום, והאפשרות לקראת הסלמה אמיתית. כלומר, לפי מה שאתה מסביר, אני מבינה שגם זלנסקי נהנה ובוחר את המצב הזה של לתת לביידן ולשאר הגורמים האירופאים ומערבים לנהל את המערכה שלו במחאות מול פוטין. כן, אפשר לומר, תשמעי, בסופו של דבר זלנסקי מבין שיש לו קושי ברור, אני חושב, מאוד מאוד גדול להתמודד מול רוסיה, להתמודד מול הנשיא פוטין. צריך כמובן לקחת בחשבון את הפערים בין השניים. בכל זאת, הנשיא פוטין נמצא בשלטון, אם כנשיא ואם כראש ממשלה, כבר משנת 2000, הוא מאוד מאוד מנוסה, ובכל הקשור ליכולת של אוקראינה להגן על עצמה ולקבל גיבוי,
היא חייבת את תמיכת המערב, את תמיכת ארצות הברית, גם אם לא מדובר בהכרח בתמיכה צבאית אקטיבית. אף אחד לא, כן. לא מדבר, גם ארצות הברית בעצמה לא מדברת על לשלוח חיילים אמריקאים לתמוך באוקראינה, אבל בהחלט סיוע בצורת מערכות נשק, בצורת הדרכות, בצורות כאלה. אז בהחלט זלנסקי זקוק למערב וזקוק לארצות הברית, כן. כדי להצליח להתמודד מול רוסיה. ודבר מאוד לא עיתונאי מצידי, האם אתה יכול לענות בכן או לא, האם לדעתך תהיה פלישה או מעין פלישה של רוסיה לאוקראינה? אני אגיד ככה, התשובה, אני לא יכול לתת אותה בכן ולא. אפשר כן או לא, כן. אני יכול לומר שאנחנו נמצאים בנקודה היום שהסיכויים, הסבירות לפעולה צבאית רוסית נגד אוקראינה, הם הרבה יותר גבוהים משמעותית מבעבר, אבל זה מצב נזיל, הוא יכול להשתנות כמובן בהתאם להתפתחויות. אז אנחנו נמשיך לעקוב. יאיר נבות, תודה רבה לך, היה תענוג לארח אותך. תודה רבה. האם בשבוע שעבר היה ניסיון התנגשות בחייו של נשיא טורקיה, רג'יפ טאיפ ארדואן? לפי התקשורת שלנו, הישראלית, בהחלט כן. ארדואן סיפרו לנו, ניצל מניסיון התנגשות, וזאת לפי התקשורת הטורקית. אלא שהתקשורת בטורקיה דיווחה על אירוע אחר, על סיכול ניסיון פיגוע בעצרת של ארדואן. וזה כאשר היא כן דיווחה על משהו, כי בניגוד למה שהיה אצלנו, הסיפור שם לא ממש הסיר את אורחי החדשות. אז האם לנו, לישראלים ולמנהיגים שלנו, יש אובססיה כלשהי כלפי ארדואן? אנחנו נשאל את השאלה הזאת את רמי דניאל, דוקטורן באוניברסיטה העברית וחוקר במכון המרכרי ביטחון לאומי. שלום לך. שלום. נתחיל מדבר עובדתי חשוב, כן או לא, היה ניסיון התנגשות בחייו של ארדואן. אז כנראה שלא, זה אירוע מאוד מאופל ולא ברור, פשוט מצאו איזה פצצה קטנה מתחת לרכב של שוטר שהיה בדרכו לעצרת של ארדואן. שהיה 200 קילומטר מהעצרת. נכון. אז אם היה ניסיון, הוא ממש לא היה מוצלח וחשוב. טוב, מה שמאוד מעניין בסיפור הזה, זה לראות את ההבדל בין מה שנאמר בטורקיה, מה שנאמר בעולם ומה שנאמר בישראל. בטורקיה, רוב התקשורת בכלל לא דיברה על זה. דיברה על העצרת עצמה, על הנאום של ארדואן, ולא דיברה על ניסיון, על הניסיון הזה. יש כמה כלי תקשורת קרובים יותר לממשלה שכמה זמן אחרי העצרת עצמה התחילו לספר את הסיפור הזה ולראות בה ניסיון לפגוע בעצרת. אף פעם הם לא אמרו שזה ניסיון התנגשות בארדואן עצמו. כן, גם גורמים בממשלה אמרו, היה פה ניסיון שסיכלנו שהיה לחבל בעצרת, נכון, או ליצור נכון. איזה כאוס בעצרת בדיוק, הפוליטית. בדיוק, המילים שהם השתמשו זה המילים האלה, כאוס, לפגוע בעצרת, במשתתפים בעצרת ולא בנשיא עצמו. התקשורת העולמית לא דיווחה על זה בכלל, ופה, כמו שאמרת בהקדמה שלך, פה דווקא מיקדו את זה על ארדואן, אמרו שזה ניסיון התנגשות בארדואן אישית, והפכו את זה לסיפור קצת יותר משמעותי ממה שהוא היה בעצם. כשבעצם התקשורת שדיווחה על כך בטורקיה, כפי שהסברת, הייתה התקשורת המקורבת לארדואן, והיא ניסתה להאשים את המחתרת הקורדית, כלומר היה פה איזה דיווח שהוא גם אמור לשרת פוליטית את ארדואן. נכון, אז סירט, המקום בו הייתה הצרת הזאת, הוא מקום סמלי מאוד לארדואן, שם הוא נבחר פעם ראשונה, זה גם אזור עם אוכלוסייה קורדית משמעותית, אז נכון, זה, הסיפור הזה הקטן של לא כל כך ברור, שימש לתומכים של ארדואן, כדי להגיד אולי הקורדים מתעוררים, אולי הם קיבלו אפילו תמיכה מנאטו וארצות הברית, כל סיפורי קונספירציה הקלאסיים של טורקיה, אבל זה היה הסיפור בטורקיה, ולא סיפור סביב ארדואן עצמו. לא, אז למה אני שואלת על ההקשר הפוליטי? כי בעצם, כשמבינים את זה, אז אפשר לטעות. מדוע התקשורת הישראלית בעצם משרתת את ארדואן פוליטית, והיא כנראה לא מבינה שזה, אנחנו כנראה עושים את הטעות ולא מבינים. אני גם חושב שבמקרה הזה, וראינו את זה גם בעבר, התקשורת הישראלית לא ממש הבינה ולא ניסתה להבין, היא ראתה ארדואן ופרסמה את זה. כי אנחנו רואים ואנחנו יודעים שארדואן זה מוכר. אנשים פה מאוד אוהבים לקרוא על ארדואן, לשאול שאלות עליו, ופה במקרה הזה, עורך חדשות ראה שקרה משהו סביבו, פרסם כתבה לא מדויקת על ארדואן, בתקווה שזה ימשוך צביעות או קריאות. אז איפה, לפי לא יודעת, אולי מקרים האחרונים או שנים האחרונות, איפה אפשר עוד לראות, לא יודעת, אובססיה זאת המילה הנכונה, או התעסקות יתר של ישראל או של הישראלים בארדואן עצמו? אז אפשר לציין כמה מקרים מעניינים. דבר ראשון היה
אבל זה היה יותר עולמי, אגב. ראו אותו מדבר בצורה לא ברורה, או צולע קצת. כשהוא היה חולה. נכון, אז פתאום אמרו, האם הוא חולה? וישראל היא אחת המדינות שהנושא הזה עלה במיוחד. כולם שאלו האם הוא חולה, האם הוא התחלף, האם זה סוף של, זה הסוף של ארדואן ודברים כאלה, וממש יצאו מלא אייטמים, כמו שאומרים, סביב הבריאות של ארדואן. אגב, אם מסתכלים על הצרט שכבר דיברנו עליה, הוא מרגיש כנראה בסדר גמור. אוקיי, אבל אולי כי ישראל דואגת או מושפעת מהמנהיגות של ארדואן יותר ממדינות אחרות. אז יש כמה דברים. דבר ראשון, שוב, זו תופעה שלא רק בישראל קורית. זאת אומרת שארדואן כן הצליח לשים את טורקיה על המפה, כדי להגיד את זה במילים שאנחנו מכירים. כן, המדיניות האסרטיבית החזקה שלו, המעורבות של טורקיה בכל מיני חזיות, בסוריה, במזרח הים התיכון, כל מיני דברים כאלה, הסכסוך שלו עם האמריקאים, עם האירופאים, כן, רואים באירופה, בגרמניה, בצרפת, בארצות הברית, שמדברים עליו יותר ממה שדיברו על מנהיגים טורקים בעבר, כי טורקיה הפכה להיות ממש שחקן חשוב, והוא במרכז של טורקיה, יש לו גם אופי די פרובוקטיבי, הוא אוהב לעשות נאומים די מובהקים, אז בעולם כולו מדברים על ארדואן יותר ממה שדיברו על טורקיה והמנהיגים שלה בעבר, ובישראל זה כן אולי קיצוני או מוגזם מכל מיני סיבות. דבר ראשון, אם מסתכלים, אז אמרתי סוריה, מזרח הים התיכון, אז הסכסוכים של טורקיה אנחנו לא רחוקים. ואולי הדבר השני זה גם שיש לנו תמיד קשר קצת מיוחד עם טורקיה. מה זה המדינה הזאת שהיא לא, אוקיי, אז זה לא מדינה ערבית, היא חילונית עד כמה, היא מערבית עד כמה, כמו ישראל היא משחקת באירופה, כדורגל וכדורסל, כל הדברים האלה, אנחנו תמיד מנסים להבין מה טורקיה, ו... אנחנו אוהבים לטוס אליה, אבל אז חלילה זה... יכולים להיות בכלא שם. אז זה מקרה מסוים שאולי נחזור, אבל זה כן, יש גם געגועים לטורקיה בחברה הישראלית, לא, זה לא מקרה שכל העם הזה התמכר להסדרות טורקיות, ויש גם את הסיפור הזה בשנות ה-90 היה לנו טוב איתם, ומישהו אחד הרס את כל זה, וזה הנשיא ארדואן, אז יש גם כעס אישי כלפיו, ונכון, אובססיה. אם אנחנו חוזרים על הסיפור הזה שרמסת עליו, של התיירים העצורים, בלי לחזור לסיפור כולו, זה כן עובדה מעניינת שהם היו בעיר יפיפייה, עם המון המון מבנים יפים, מסגדים, מוזיאונים מהבוספורוס, ומה הם שלחו למשפחה? תמונה של בניין מרחוק, לא יפה במיוחד, רק כי הבניין הזה היה ביתו של ארדואן. יפה, הבנתי את החיבור שעשית פה. אבל רק שאלה באמת לסיום כדי להבין, עד כמה השלטון של ארדואן הוא ריכוזי? עד כמה מדובר, האם זה נכון לחשוב עליו כפי שחושבים על פוטין? השלטון של איש אחד, הדיקטטור, הרודן שמחליט עליו הכל יקום או ייפול. אז יש כמה דברים בסיפור הזה. דבר ראשון, זה כן שלטון מאוד אישי. ארדואן מציג את עצמו כבן אדם כמעט שבונה כל גשר בטורקיה, ורואים הרבה תמונות שלו. אגב, צריך להגיד שהוא לא המנהיג הטורקי הראשון שעשה את זה. זה חלק מהתרבות הפוליטית הטורקית ההיסטורית, לראות במנהיג הבן אדם שעושה את הכל. אטאטורק. וזהו, בוא נזכיר שאטאטורק, הנשיא הראשון של טורקיה, הוא עדיין דמות שמוצאים אותה בכל מקום בטורקיה. הקבר שלו זה מקום שכל דיפלומט שנכנס לאנקרה צריך לבוא ולשים זר עליו. הוא הכל שטר, הכל בול, בכל בניין. אז בכל מקרה, התרבות הפוליטית הטורקית היא מאוד אישית, והיו מנהיגים אחרים שעשו את זה. סולימן דמירל, שהיה גם ראש ממשלה טורקיה, היו קוראים לו בבא, אבא למשל. אז זה משהו שבתרבות הפוליטית הטורקית, ושארדואן הקצין מאוד מאוד. ולגבי הכוח שלו עצמו, יש כמה אנשים שטוענים שהוא הבן אדם החזק ביותר בתולדות טורקיה. וזה נכון. Okay. שהוא לקח את החוקה, שהוא שינה אותה עם כמה משלי עם, ובאחרון הוא למשל הוא ביטל את תפקיד ראש הממשלה. קודם היה נשיא וראש הממשלה, עכשיו יש רק נשיא, זה ארדואן, והוא מרכז סביבו כוח ממש ממש משמעותי. גם אם כן, אני חושב שחשוב לציין שהוא לא פוטין. האופוזיציה ניצחה בבחירות המוניציפליות באיסטנבול, באנקרה, באיזמיר, בערים גדולות. עכשיו היו בחירות לאיגודי... זאת אומרת, יש משמעות למשחק הפוליטי שמתנהל. נכון, יש עדיין מערכת שמתפקדת, אנשים הולכים להצביע. הוא לא הכל יכול, הוא לא פוטין, הוא לא כמו נשיא סין, אבל כן, הוא מרכז סביבו ובידיו
כוח מאוד מאוד חזק, וכמו שלא היה בטורקיה קודם. והנה הוא כן שווה שיחה של 10 דקות. הוא תמיד שווה שיחה בטורקיה, שווה שיחה יותר ממנו. רמי דניאל, תודה רבה. תודה לך. בעוד שנה בדיוק רובנו נהיה מרותקים ומרותקות למסקים, מעודדים נבחרות שמתחרות בגביע העולם בכדורגל בקטר. בין הכוכבים שיעשו את המונדיאל, מסי, נאמר ואמבפה, כולם שחקני פז'ה שבבעלות קטר. אז כן, יש קשר בין הדברים, קשר מתוכנן מראש, ככל הנראה לפני יותר מעשור, על ידי מדינת המפרץ שנדמה כי מנהלת את תדמיתה הבינלאומית כמו שמנהלים מותג עסקי. איתנו מיכאל וינצנדנט, ערוץ הספורט, שלום לך. שלום, שלום. אז בוא באמת ננסה להבין, כשהייתה הרכישה הגדולה של מסי לפני כמה חודשים לפז'ה, אז היו הרבה דיווחים ופרשנויות על כך שזה קשור ישירות בעצם לאירוח המונדיאל בקטר בשנה הבאה. מה הקשר בין הדברים? כן, תראי, אני חושב שכל הפרויקט הקטרי הזה שצמח בפז'ה, אנחנו צריכים לחזור אחורה 10 שנים, ולמעשה משתלטים על המועדון המזוהה ביותר עם בוא נגיד עם השלטון הצרפתי. ברגע שומרים כדורגל בצרפת, זה קודם כל אולימפיק ברסי, זה המועדון הגדול ביותר. כן, אבל ברור. ברגע שומרים את השלטון, את הנשיא, את סרקוזי, אז בזמנו שהיה הנשיא של צרפת, אז אומרים פז'ה, ומשתלטים על המועדון הזה עם הרבה מאוד כסף, ולאט לאט מתחילים להביא את הכוכבים הגדולים. זה התחיל לפני 4 שנים עם נאמר ואמבפה. נאמר הפך לשחקן היקר ביותר בהיסטוריה, 222 מיליון יורו שהקטרים משלמים לברצלונה, זה סכומים מטורפים. וכפי שהזכרת, לפני מספר חודשים הביאו את לאו מסי, הפכו אותו כמובן לשחקן בעל השכר הגבוה ביותר בכדורגל העולמי. וכל זה מתנקז, כפי שהזכרת, למונדיאל בנובמבר הבא בקטר, כאשר הקטרים רוצים לבוא למונדיאל הזה, להראות לעולם, לא רק שיש לנו את הקבוצה הנוצצת בעולם, יש לנו את השחקנים הגדולים ביותר, והם הולכים להיות גם הפנים של, אומנם הם ילבשו את המדים של הנבחרות, כן, נאמר. כן, זהו, זה מה שאני לא מצליחה להבין, כי בסופו של דבר במונדיאל, לא המועדונים מתחרים אחד נגד השני, אלא הנבחרות הלאומיות, אז נאמר יחזור לברזיל ומסי לארגנטינה, והם בפה לצרפת, הם לא מתחרים תחת דגל קטר. נכון, אבל ברגע שאנחנו נראה ביציע, במשחקים הללו, גם של מסי, גם של אמבפה, גם של נאמר, את נאסר אל-חלייפי, נאסר אל-חלייפי זה הנשיא של פז'ה בעשור האחרון, ברגע שהוא יושב שם ביציע, ליד האמיר הקטרי אל-תעני, והוא יכול להשוויץ ולהגיד, הנה, הילדים האלה הם שלי, אני לקחתי אותם, אני רכשתי אותם, אני משלם להם את הכסף הגדול, והם מייצגים את פז'ה ואת קטר, ופתאום אנחנו רואים אותם כאן, בבמה המרכזית של העולם, אז יש פה את הגאווה, הגאווה הזאת שאומרים, איקה, זה שלנו, אנחנו לא נותנים, כל הרי המנטרה של פז'ה, של מאז שהקטרים השתלטו, אנחנו נביא את ליגת האלופות. אז במוקדם ובמאוחר, ליגת האלופות תהיה אצלנו. והמטרה היא להביא את ליגת האלופות עם כל הכוכבים הגדולים הזאת, ולעשות את הקבוצה הגלקטית הזאת עם כל הכוכבים, וברגע שהמונדיאל אצלם בבית, זו הזדמנות להשוויץ דעת בכל הילדים הקטרים במרכאות. זאת אומרת שברגע שהם יתחרו על הדשא של קטר, וכל אחד ייתן שום מריב כמו שהוא יודע לעשות, חוזרים לפז'ה, הערך שלהם מעלה עוד יותר, אם בכלל זה אפשרי, כן, ברמה שלהם. פז'ה יכולה להתגאות ולהמשיך בעצם לשווק את עצמה, זאת אומרת, קטר יכולה להמשיך לשווק את עצמה דרך הכוכבים שהם היו כוכבי המונדיאל וחזרו למועדון שלהם. הנה, כל מה שאמרת, את צודקת ב-100%, תראי מה קרה לדוגמה בשבוע שעבר. מסי זכה בכדור הזהב, עכשיו, אחת הסיבות המרכזיות לכך שמסי זכה בכדור הזהב, זה בכלל לא קשור להופעות שלו בפז'ה, כי הוא משחק בסך הכל 3 חודשים שם, אלא העובדה... כן, ויש מי שאומר שהוא לא משחק כל כך טוב. הפקיע רק נכון, גול אחד נראה, נכון? בוא נגיד, מסי עד עכשיו זה לא מי יודע מה בליגה, עם שער אחד בליגה הצרפתית, אבל העובדה שהוא זכה בכדור הזהב, זה לנוכח העובדה שהוא זכה בקופה אמריקה, עם נבחרת ארגנטינה. אבל פז'ה והקטרים אומרים, הנה, יש לנו את הבלון דור, יש לנו את כדור הזהב, אצלנו בקבוצה. ולכן זו גאווה עצומה. בטח ובטח
אם אחת מהנבחרות, אם צרפת תשמור על התואר שלה, או ברזיל או ארגנטינה יזכו במונדיאל, בשביל נאסר אל חילאיפי, בשביל הקטרים, זו גאווה עצומה, זה להשוויץ בכל העולם, הנה, הכוכבים הגדולים משחקים אצלנו, הכוכבים הגדולים, לא רק שאנחנו משלמים להם הרבה כסף, הם גם מכניסים הרבה כסף לקופת המועדון, מכל מה שנוגע לשיווק ולמחירת חולצות, וכמו שאמרנו, אמנם עולה הרבה כסף להחזיק אותם, אבל הם גם מכניסים הרבה כסף למועדון עצמו. אז יש בימים האחרונים דיווחים או שאלות בתקשורת, תקשורת ספורט בעיקר בצרפת, על האם קטר בעצם תוותר על פז'ה אחרי המונדיאל? זאת אומרת, הנה, היא לקחה את פז'ה לפני יותר מעשור. עכשיו היא מערכת את מונדיאל, כל האסטרטגיה הגדולה הזאת הצליחה לה. אולי היא יכולה להתקדם הלאה. יש? אם כן, אני לא מבינה את ההיגיון שם. מה דעתך? לא, אני לא חושב שזה יקרה, אני לא... כי כסף לא חסר לקטרים. זה לא שהיא צריכה למכור כדי, כן, אוקיי. בדיוק, בדיוק. אגב, זו אחת הסיבות שאמבפה נשאר עד סוף העונה הזאת בפז'ה. הרי אמבפה מסיים את החוזה שלו בתום העונה, ואם לא יקרה משהו חריג, הוא יעזוב בחינם את הקבוצה, הוא רוצה לעבור לריאל מדריד בעונה הבאה, וההיגיון הבריא היה אומר, ההיגיון הבריא אומר, שהיה צריך למכור בקיץ האחרון את אמבפה, כדי להכניס כסף לקופת המועדון, כדי שלא ילך בחינם בסוף העונה, אבל עדיין, כסף זה לא, זה בכלל לא אישו עבור הקטרים, ולכן הם אמרו, יש לך חוזה, אתה תישאר פה עד תומו, אבל אני לא חושב שבסוף המונדיאל, הקטרים באיזשהו מקום יעזבו את המועדון, זה מכניס להם הרבה מאוד גאווה, זה מכניס להם הרבה מאוד פרסום חיובי, כי אנחנו יודעים מה קורה בקטר מאחורי הקלעים, כל העניין של הזכויות אדם, וכל העניין של המעורבות אולי בטרור, והקשרים, והסכסוכים שיש להם במפרץ, ובפז'ה עצמה, זה גולת כותרת חיובית עבורם. לכן אני לא חושב שהם יוותרו על זה כל כך בקלות. כן, זאת אומרת שהמטרה בסוף של קטר במיתוג הזה, זה כשאומרים קטר, חושבים מסי, אומרים קטר, חושבים בלונדור, או באמת פז'ה, ולא, כפי שאמרת, חיבור אפשרי לחמאס, וכסף שעובר לטרור, ופועלים מתים בבניית האצטדיונים. וזה מעניין, כי אנחנו רואים שזאת אסטרטגיה שגם מדינות מפרץ אחרות כבר הבינו שכדאי להן, נכון? האמירתים גם רכשו לעצמם מועדון. כן, האיחוד האמירויות מחזיק במנצ'סטר סיטי, אלה למעשה שתי הקבוצות הגדולות והעשירות של הכדורגל האירופי החדש, אין להם את המסורת של ריאל מדריד, של ביירן מינכן, של כל המועדונים שכבר איתנו עשרות שנים, וממש עכשיו, לפני מספר חודשים, ראינו את רשות ההשקעות הסעודית, משתלטת על ניוקאסל, מועדון צנוע באנגליה, אמנם עם הרבה מאוד אוהדים, אבל הם שמו 300 מיליון פאונד כדי להשתלט על ניוקאסל, ולעשות את אותו דבר כמו שסיטי, כמו שאיחוד אמירויות עשו עם סיטי. אנחנו רואים את זה, אנחנו רואים את זה בא לידי ביטוי, אפילו יש מועדון בבלגיה בשליטה של בחריין. אין כמעט מדינה מהמפרץ הפרסי שאין לה מועדון, מועדון בסדר גודל באירופה. זה חלק מהעניין הזה של לבוא ואולי להלבין את מה שקורה מאחורי הקלעים, אלא דרך הכדורגל, דרך אצטדיונים מלאים, דרך מכירת חולצות, כוכבים, זה השיטה שלהם בשנים האחרונות. גם תדמית אפשר לקנות. מיכאל וינצ'נדנטה, אמרתי, זה לא נכון. אנחנו נגיד את זה בצרפתית, ונסן דורן, תודה רבה. מרסי בוקו, ביי ביי. להתראות. כאן אנחנו מסיימים ומסיימות את התוכנית הזו של משחק חוץ. תודה רבה לאורחים שהיו איתנו, תודה רבה לכם לצופים ולצופות. חפשו ערוץ כנסת, משחק חוץ ביוטיוב, אנחנו שם, ונתראה גם בשבוע הבא. להתראות.